תהל גרינברג מכיתה ג'1 ואני הולכת להכין ריבת שסק. אמרו שצריך לקטוף 800 גרם של שסק, ועכשיו אני כותבת כי יש לי בגינה הרבה שסק, ואפילו אפשר להשתמש מהשסק לשעבר שכתבתי עם קורן, עם אח שלי. וצריך את השסק הכי טרי והכי כתום, שאין בו כל מיני פגיעות או שאכלו אותו, נגיד כל מיני ציפורים שאכלו. אז ככה, כמו זה, כמו אחד כזה טרי והוא כתום, כזה שממש כתום וטרי ויפה. אז ככה אני כותבת במשך כמה זמן, עד שיש לי כאן 800 גרם של שסק. אז אחרי שכתבנו את כל השסק, צריך לקחת אותם ולכתוב אותם היטב, ככה בכלי נוח, את כל השסק, ושטפנו אותם במים. אז אנחנו צריכים לקחת קערה ולקלף את כל השסק. אז הנה דוגמה קטנה שלוקחים את הקליפה, לוקחים שסק, מורידים את כל הקליפה ככה בעדינות כדי שהשסק לא ייפגע, ככה בעדינות, עד שמסיימים לקלף את כל השסק. ואז אנחנו לוקחים את האצבעות קצת בקטנה, מורידים את זה, ועם האצבע מבפנים מוציאים את כל הגרעינים. ומבפנים גם את החלק הלבן. עכשיו, אחרי שאנחנו קילפנו את כל השסק שלנו, כאן, אנחנו שוקלים כמה גרם של שסק יש לנו כאן. עכשיו אני רואה שיש לנו 400 גרם שסק. זה אומר 300 גרם סוכר. אז עכשיו לקחנו סוכר ושקלנו כמה סוכר צריך. עכשיו יש כאן, זה מראה של 300. אז עכשיו אנחנו לוקחים את כל הסוכר כאן ושופכים ככה על כל השסק. ככה בעדינות. אז בהתחלה אנחנו לוקחים, שמים את כל השסק עם הסוכר בסיר כזה, ושמים את זה על אש בינונית, ואז מערבבים את זה עד שכל הסוכר יימס, וכשהסוכר מתחיל להימס, אז אנחנו כבר שמים את זה על אש נמוכה יותר. אז אחרי שאנחנו שמנו את כל השסק בסיר, בזמן זה אנחנו לוקחים חצי לימון וסוחטים את כל הלימון. עכשיו כל השסק מתבשל עם כל הסוכר, וכשיהיה קצף זה נראה לי יהיה. עכשיו אני מוסיפה את החצי לימון שסחטתי לתוך הסיר. ועכשיו צריך לבשל את כל השסק, את כל הריבה שאנחנו מכינים, למשך שעה. אלה היו 60 שניות על ריבת שסק ביתית.